של יהודית רביץ. נורית גלרון תשאיר את ילדות נשכחת. בבקשה. יזכה ב-5,000 ש"ח. המקום השני יזכה ב-3,000 ש"ח, והמקום השלישי, כמה אתם אומרים? 1,000! לא, 2,000. טוב, שופטים יקרים, המלאכה לא פשוטה. קומו ונעלי ציון, לכו לחדריכם, תחשבו טוב טוב, מקום ראשון, מקום שני, מקום שלישי, מושיקו הלוי, לוסי ממן, רותי פרדס, ימקלה לוי, משה סקאיו, נאוה גלוסקה, יהודה עמנואל, אידי גרינברג ואילן סוויסה, בבקשה. ואנחנו כאן עם תוכנית אומנותית שווה.